שלום לכולם, קוראים לי אגר ואני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. היום נדבר על בניית אפליקציות במטלאב בעזרת כלי הנקרא App Designer. נדבר על הממשק של ה-App Designer, על היתרונות בשימוש בו. אציג לכם דמו קצר הממחיש את העבודה עם ה-App Designer, ולבסוף אתן טיפ קטן למי שמתחיל לעבוד עם ה-App Designer ולמי שרוצה להעביר את האפליקציה שלו שכתובה בגייד לאפליקציה שכתובה ב-App Designer. אז מה זה App Designer? App Designer זוהי סביבה נוחה ועשירה לפיתוח אפליקציות במטלאב. הסביבה כוללת כפתורים רבים ומגוונים, המאפשרים לפתח אפליקציות מקצועיות מבלי להיות מתכנת מקצועי. סביבת App Designer מבוססת על טכנולוגיות ווב כמו JavaScript, HTML ו-CSS, מה שמספק פלטפורמה נוחה המאפשרת להריץ אפליקציות בווב. חשוב שתשימו לב כי App Designer זמין מגרסה 2016A ואילך. אז למה שנעבוד עם App Designer ומה היתרונות בו? אתחיל מלספר לכם על סביבת הפיתוח. ראשית, תכנון האפליקציה נעשה בתוך קובץ יחיד, הכולל בתוכו שני מבטים. האחד מרכז את החלק הגרפי, והשני את הקוד העומד מאחורי האפליקציה. המעבר בין שני המבטים נוח ופשוט, וכמובן מקל על יצירת האפליקציה. תפריט העבודה אינטואיטיבי מאוד, והפרופרטי אינספקטור נוח ונגיש. מבחינת בניית האפליקציה, App Designer כולל מגוון רחב מאוד של כפתורים, הנוגעים לתחומים רבים, ובכך מאפשרים ליצור אפליקציות מגוונות. מבחינת כתיבת הקוד, הכתיבה ב-App Designer מבוססת על תכנות מונחי עצמים, מה שמפשט ומארגן את הקוד והופך את הכתיבה לנגישה עבור בוני האפליקציה. בנוסף, קיים עורך אוטומטי המקל על כתיבת הקוד, ואם זה לא מספיק, אציין כי הוספת פונקציות, מתודות ומאפיינים נעשית בלחיצת כפתור אחת בלבד. ולסיום, מבחינת שיתוף האפליקציה, ניתן לשתף את האפליקציה גם עם מי שאין לו מטלאב על ידי קימפולה, באמצעות המטלאב קומפיילר. כמו כן, ניתן להריץ אפליקציות בדפדפן ווב ובכך לשתף אותם גם בפלטפורמה זאת. אציין כי הגייד יוסר בגרסאות הבאות, ולכן המעבר לאפ דיזיינר למי מכם שעובד עם הגייד הוא הכרחי. אז לאחר כל ההסברים, ניגש אל הדמו ונראה במה מדובר. בדוגמה הבאה, נייצר אפליקציה פשוטה, בה ניתן לבחור משוואה לפיה אנו עובדים, לשנות את הפרמטרים A ו-B, ולראות את השינויים בגרף בהתאם לבחירה. כעת נייצר את האפליקציה בעצמנו. אל ה-App Designer ניתן לגשת בשתי דרכים. הראשונה, תחת האפס, לחיצה על Design App, והשנייה, דרך ה-Command Window, כתיבת App Designer ולחיצה על Enter. על מנת לפתוח Canvas Rec, נלחץ על Blank App, ונתחיל לייבא את הכפתורים. נכתוב את המשוואות המופיעות בתפריט על ידי שינוי הערך ב-Property Inspector. ניתן לשנות את שמות המשתנים על ידי לחיצה כפולה בחלון ה-Component Browser, וכתיבת השם הרצוי. בנוסף, ניתן ללחוץ על כל כפתור ולראות את ה-callbacks המתאים אליו. נשנה את טווח הערכים של A ו-B. כעת נעבור לכתיבת הקוד. המעבר בין תצוגת הקנבס לתצוגת הקוד נעשית על ידי לחיצת כפתור אחת בלבד. זהו הקוד העומד מאחורי האפליקציה. ניתן לראות שמבלי לעשות דבר, יש לנו קוד כתוב שלא ניתן לעריכה, וזאת על מנת למנוע מטעויות להתרחש. מה שכן ניתן לערוך זה את ה-callbacks של הכפתורים השונים, את הפונקציות והמאפיינים, וזאת על ידי לחיצה על פלוס בקוד בראוזר המופיע בצד שמאל. הפונקציה הראשונה שנכתוב מציגה בגרף את המשוואות השונות. מקש ימיני על function drop-down, callbacks ו-add. נתחיל בכתיבה. נשלוף את ערכי ה-A וה-B. נראה כי ישנו עורך אוטומטי המשלים את שורות הקוד.
נגדיר את ציר ה-X, ונכתוב פונקציה המגדירה את ציר ה-Y. אל הפונקציה נשלח את ה-App, הכוללת מגוון הלחצנים שהגדרנו, את ערך ה-Value, שערכו שווה למחרוזת המכילה את שם המשוואה, את ערכי ה-X, A ו-B, ולבסוף נציג את הגרף ונרשום כותרת. כעת נוסיף פונקציה על ידי לחיצה על הפלוס בקוד בראוזר. הפונקציה מחשבת את ערכי ה-Y ומקבלת מחרוזת המכילה את ה-App, שם הפונקציה, את ערכי ה-X, A ו-B. תחילה נשמור את שמות הפונקציות במשתנה בשם items, ולאחר מכן נבדוק מהי הפונקציה הנבחרה על ידי המשתמש, ונחשב אותה. לאחר מכן נכתוב פונקציה המשנה את הגרף בהתאם לשינויי הערכים של לחצנים A ו-B. תחילה הפונקציה בודקת איזה מתג הופעל של A או של B, ובהתאם לכך משנה את הערכים שלהם. שינויי ערכי A ו-B משפיע כמובן באופן ישיר על ערכי X ו-Y, ולכן גם הגרף משתנה בהתאם. מכאן שיש צורך להגדיר מאפיין חדש בשם P. נשווה את P לפלוט שיצרנו בפונקציה הראשונה, ועל ידי כך נוכל לשנות את ערכי הגרף בכל הפונקציות בתוכנית. כך ניתן לשנות את ערכי X ו-Y מבלי להעביר את P כפרמטר לפונקציה. כעת, מה שנותר זה להגדיר את פונקציית הפתיחה. פונקציה זו אחראית על הצג המוצג כאשר משתמש פותח את האפליקציה. נעשה זאת על ידי לחיצה על callback, פלוס, בחירת UI figure בקומפוננט ובחירת startup function בקולבק. כעת נגדיר שפונקציית הפתיחה קוראת לפונקציה המציירת את הגרף, וכך בנקודת הפתיחה המשתמש יראה את הגרף בהתאם למשוואה המופיעה בתפריט. נריץ את האפליקציה שיצרנו ונראה איזה יופי היא עובדת. תסכימו איתי שזה לא היה כל כך מסובך. אז כמו שהבטחתי, עכשיו אראה לכם טיפ קטן למי שמתחיל לעבוד עם האפ דיזיינר. בחלון הפתיחה של האפ דיזיינר מופיע מדריך אינטראקטיבי. ניכנס אליו, ונראה כי מופיעות הנחיות המדריכות אתכם כיצד להשתמש באפ דיזיינר ולייצר אפליקציה משלכם. זוהי דרך מעולה להתחיל לעבוד עם הכלי. ומה עם מי שיש לו אפליקציה כתובה בגייד ורוצה להעבירה לסביבת האפ דיזיינר? בדיוק בשביל זה קיים כלי המסייע במעבר בין הסביבות. אל הכלי ניתן להיכנס דרך האדונס באופן הבא. תחת לשונית ה-Home, Addons, Get Addons, נכתוב בשורת החיפוש Guide to App Designer, והכלי הראשון שמופיע, Guide to App Designer Migration Tool for MATLAB, זה הכלי המסייע במעבר מהגייד לאפ דיזיינר. ניתן לבצע התקנה ולהתחיל במעבר. אז בואו נסכם. ראינו והכרנו את סביבת האפ דיזיינר, סביבה עשירה לבניית אפליקציות. בעזרתה ניתן לפתח אפליקציות בצורה נוחה ואינטואיטיבית. לבסוף, מי שרוצה לשתף את האפליקציה עם מי שאין לו MATLAB יכול לעשות זאת על ידי המטלאב קומפיילר, ומי שרוצה לשתף את האפליקציה בווב יכול לעשות זאת בעזרת הווב קומפיילר. אציין כי בגרסאות הבאות הגייד יוסר, ולכן מומלץ לבצע את העברה לאפ דיזיינר בהקדם. הדוגמה שהוצגה בסרטון מופיעה בקישור המצורף למטה, כך שתוכלו להוריד אותה ולהשתמש בה. ולבסוף, אם יש לכם הצעות לשידורוג האפ דיזיינר או שאלות בנושא, מוזמנים לפנות אליי במייל. תודה רבה.